באווירה אחרת לגמרי, הנה משהו שאולי לא ידעתם. אם רכבכם צולם במצלמות תנועה וקיבלתם דוח, אבל לא אתם נהגתם, כדאי שתדעו שמה שהמשטרה מבקשת מכם הוא לא חוקי. כתבנו עופר חלפון מסביר. לפני כחודשיים קיבל ניסן בובליל דוח תנועה על מהירות מופרזת. בפועל מי שנהגה במכונית באותו זמן הייתה אשתו, לכן ביקש להסב את הדוח על שמה. התברר לי בדוח עצמו שכתוב שאשתי חייבת להודות בעבירה על מנת שאנחנו נוכל להעביר את הדוח ולרשום אותו על שמה. לכאורה מדובר בדרישה הגיונית של המשטרה מהנהג שהיה בזמן הצילום במכונית, אבל אשתו של ניסן כפרה בנטען בדוח. לא עברתי את המהירות המותרת, לכן סרבה להצהיר כי עברה עבירה. במצב הזה לא יכול היה ניסן להסב את הדוח על שמה, אז הוא פונה לעורך הדין עמיחי גולדבאום. הוא מצא כי הניסוח של המשטרה אינו חוקי. דרישת החוק, קרי סעיף 27ב לפקודת התעבורה, אומר שכאשר רוצים להסב דוח מבעל הרכב לנוהג, אותו נוהג בפועל צריך להצהיר שהוא החזיק ברכב. אין שום דרישה בחוק להודות בביצוע עבירה, והדרישה הזו היא בפירוש דרישה שהיא בלתי חוקית בעליל. התיקון לסעיף 27ב קיים כבר כמה שנים, אבל הדרישה שמציבה המשטרה בפני נהגים שנהגו ברכב לא שלהם ונתפסו במצלמת המהירות ומבקשים להסב את הדוח מבעל הרכב עליהם, מעמידה אותם במצב אוטומטי של הודעה באשמה. כאשר הנוהג ברכב מצהיר בעצם שהוא עבר את העבירה, הוא מודה בביצוע העבירה והוא מורשע בה. בכך נמנעת ממנו הזכות לפנות לערכאות משפטיות ולהתדיין בתיק. עורך הדין פנה למשטרה וזו אמרה כי תתקן את הליקוי, אבל גם היום שהתקשרנו למרכז לפניות נהגים, הדרישה להסבת הדוח הייתה זהה. הנהג צריך להביא הצהרה מאוד מאוד פשוטה. אני עשיתי את הרכב באותו יום, אני נהגתי ברכב באותו יום וביצעתי את העבירה הזאת. בעקבות הפנייה של ניסן בובליל למשטרה, הוסב הדוח לאשתו בלי שתצהיר כי עברה עבירה. אבל השאלה היא, כמה נהגים עד כה חתמו באופן עיוור על הודעה בעבירה שלא בטוח שעשו? לא פשוט, והנה תגובת המשטרה. אגף התנועה שב ומודה לאזרח על פנייתו שהביאה לתיקון הליקוי. על אף הליקוי, סעיף 27ב לחוקי התעבורה ידוע ובוטל על פי חוק.